חגיגי דף תשע שום מתחיל בעזרת השם במשנה. אומרת המשנה מי שלחוג, מי שלא הביא את קורבן החגיגי ביום תבו של חג, ביום תבו ראשון של סוכות, חויגי גסכולו רגל. כמו שכתוב בפסוק, כמו שהגמורת תביא, וחגוי סוי חג להשם, שבעה סיומים. לא רק זה, גם ביום תבו האחרון של חג, לא רק בשבעת ימי החג, גם בשמיני עצרס. אומר רש"י, אף על גב דרגל בפני עצמו יהוא. כמו שנראה להלום בדף י"ז, היא הן ששת הלכות שסימנם פזר קשב, בכל זאת עיין תשלום החגיגה הוא עדיין שייך ליום תפסוכות. עובר הוא רגל ולא יחוג, עבר כל הרגל גם שמין הצרס עבר, והוא לא הביא את קור החגיגה, ואינו חי בחיוסי. הוא לא יכול להשלים. על זה נאמר בפוסוק מאובוס לא יוכל ליסקוין וחסורוין לא יוכל להימונס. כך אומר תנקאמי, רב שיר מנסי אומר, איזו מאובוס שאינה יכול להתעקן. זה הבו הלא ערווה, או בעל אישה שאסור לו להתחתן, חי בכריסס, ואוהילין ממנו ממזו. שאפילו אם הוא חוזר בתשובה, עדיין נשאר זכר לך טוב, לכן הוא לא יכול לשוב בתשובה מלאה, כי יש ממזר בעולם שמזכיר את חטאו. אם תואם מה שהפסוק עוסק בגויינה וגויזל, זה לא לא יוכל איסקוין, יוכלו להחזיר אויבי תקן. ואפילו אם הוא איבד את הגניבו הגזילה, הוא יכול עדיין להחזיר את דמיה, וכך הוא מתקן את העבירה. אלא מדובר במי שאוהילין ממזו. אבשימה יוחאי אמו, אין קורין מאובוס אלא מי שאוה מתוקו מתחילו וניסאוויס. מי שהיה טוב וניסאוויס. ואיזה זה, זה תמיד חוכם הפוירש מן הטוירו. אמר שובו מדבייז מסביר, רש"י אומר שם, אין קורין מאובוס מי שהיה טוב, ועכשיו הוא לא טוב. זה תמיד חוכם שהיה טוב, היה עוסק בתורה, הוא פירש, לא יוכל איסקו, אף שהוא חוזר ללמוד, הימים שהוא התבטל, הוא לא יכול להשלים. מה שאין כן, זה שהיה רק סור מרע. הוא לא חטא אבל הוא גם לא עשה טויב. ויום אחד הוא בא על הערווה, אז זה לא נכלל במאובוס, כי מאובוס הכוונה משם את טוקון שעסק ביתו ועכשיו הוא נתעוות. אומרת הגיבור המינענמילה שגם בשמיני הצרס אפשר להשלים את הקורבונס של יום טב של סוכות, אומר רבי יחימוב של רבי שמואל, נמר הצרס בשבי של פסח, ונמר הצרס בשמיני של חג, למדים גזירו שווה, מעלה לא לתשלומים, שערי שבי של פסח הוא חלק מחג הפסח. אף כאן לתשלומים, גם שמיני עצרס אפילו שהוא חלוק מימי הסוכות, לעניין זה הוא לא חלוק. אומרת הגמורה מופנה, בהכרח שהמילה עצרת מיותרת. די לא לאו מופנה איקא למיפרח. הכלל הוא, שאם יש, יש שווה שהמילה לא מיותרת, אפשר להפריך את שווה. מה לשביעי של פסח, שכן אין חולוק משלפונוב לדיניו. תוהה מה בשמיני שלך כשחלוק משלפונוב לעניין מה שאמרנו נהיה פזרק עכשיו? אומר הגמור, אולי באמת הפנויה מופנה, המילה עצרס פנויה, ואז אי אפשר להפריך את הגזרושובים. מי דמה עצרס, מה הכוונה עצרס, עוצו באסיאס בלוכה. אז המיותר, אוקסיב לא יישא עשה לשון הפסוק בשבי שפסח, שיש אסיום ימתו יחלמצס, וביום השבי עצרס להשם אלוהיכיכו, לא יישא עשה מלאכו. עצרס מיותר, עצרס זה כוס וחמון אלא מולי, אלא שמע מינו להפנויה. מוסיפים המפורשים, שיש אומרים שדווקא אם הגזרושובים מופ הבאמת כאן זה מופנה משני הצדדים, כי גם בשמינה הצרס, מה כתוב? ויהיה משמיני מקרקודש יהיה לוחם והקרבתי מי של השם, הצרס היא כל מלאכס אבויד אלוהי סאסו, כבר כתוב כל מלאכס אבויד אלוהי סאסו. מה זה הצרס? זה פנוי לגזירו שווה. עד כעת למדנו לימוד שהביא המוירה, רבי ירחנון אמר אמנם בשם טאנא, אבל המוירה אמר זאת. והביא עכשיו הגמורת וטאנא, הטאנא מייסל אמורכי. בברייסל למדנו מקור אחד, לטאנא. כתוב בחג שיבא סיומים. יא חול יא חויג גבוה לך כל שיבו. בכל יום ויום ימי החג יצטרך להביא עוד פעם קום חגיגה. תעמוד לא אם הפסוק פותח וחגו יסם אוי סוי. אוי סא תוך חג פעם אחת, חג הראשון, ויהיה תוך חג כל שיבו. אם כן לא מנה מה שיבו, לתשלומים. שאם לא הבאת ביום הראשון אפשר להשלים גם בששת ימי חול המועד. ומניין שאם לא יחוג יום תבריש יש החג, שחג גבוה לך אסכולו רגל ויום תבוא אחרון גם בשמינת סרס. תעמוד לימה בחוידש השביעי תוך הוגו אייסוי. אי בחוידש השביעי יוכל יהיה חוגג ואי לך חוידש כולי. גם אחרי שמינת סרס עד סוף חודש תשרי. תעמוד לימה כתוב בסיום הפסוק בחוידש השביעי תוך הוגו אייסוי. עוד פעם אייסוי. אייסה תוך הוגג ויהיה תוך הוגג חוצה לוי. האייסוי בא לומר לך שבחודש השביעי זה רק אוייסוי, רק כשהיא בתוך החג. לא בכל חוידש השביעי. אז זה מלמד אותנו שבשמינת סרס גם אפשר להשלים את הקורבנות של חג הסוכות ולמעשה הגיבור בפסוחים אומרת, אם כך, למה נאמר שבע סיומים שכתוב שמונה סיומים? אלא, הפסוק מרמז לנו שלעולם אין יותר משבעה ימים להביא את קורמה חגיגה. כאחד מהימים הוא תמיד שבת, בשבת לא מביאים קורבנות חגיגה. הקופונים יש לנו כשני מקורות ששמין העצרס הוא גם תשלומים לחג הסוכות. עכשיו, ומהי היא תשלומים? אמרנו שכל הימים הבאים הם תשלומים. מה הכוונה של תשלומים? כבר הזכרנו בתחילת המסכת את המחלוקס. רבי ירחון אמר, תשלומין לא רישמי. כתוב, אוי סוי, את אומרת שעיקר החיוש ביום הראשון. כל השעה אז רק תשלומים ליום הראשון. רבי ישעיה אומר, תשלומין זה לא זה. אומר רש"י, אין לך יום בהם שאין חובתו תלויה בו בעצמו. למי שלא היה נראה, אולי ראוי להביא קרובה, העממים שלפניו. אז ביום ראשון שהוא נראה להביא, הוא העיקר לדידי. למשל, ביום הראשון היה פטור, ביום השני הוא התחייב, ביום השני הוא עיקר חיובו. בימים שאחר כך הם תשלומים. זאת אומרת שכל הימים יש בהם חובה עצמית, והם גם תשלומים לימים הקודמים. מאי בנאי, מה הבדיל ההלכה בין רבי אוכל לרבי ישייה? אומר רבי זיירה, חיגר ביום ראשון, אדם שביום ראשון של סוכות או של פסח הוא היה חיגר, היה צולע, שהוא פטור מריה, כמו שלמדנו בתחילת המסכת, בנספה של ביום שני, רגלו התיישרה, זאת אומרת הוא התרפא מצליעתו ב יהי כבניו, זה ההבדל הלא בין רבי יחיאון לרבי ישעיה. רבי יחיאון אמרת תשלומין לרישן כל הימים. ממילא קיבנו לחוזה ברישן, ביום הראשון היה פטור, היה הכי לא יחוזה בשני, אז הוא פטור כל ימי החג מלהביא קור חגיגה. רבי ישעיה אמרת תשלומין זה לא זה. ממילא אף אגב לא יחוזה ברישן, חוזה בשני, והוא צריך להביא קורבן, אפילו אם התרפא ביום השמיני, אז ביום השמיני הוא צריך להביא קור מחגיגה. שואלת הגמורה, ומי אומר רב וכי רבי יחון אמר שברגע שזה תשלום מלרישן, כיוון שביום של עיקר החיוב הוא היה פטור, אז אי אפשר להשלים כזה דבר, ואין צורך להשלים, ואי אפשר להשלים. ואומר חזקיה, חזקיה מדבר לעניין נוזיר. כידוע, יש בתוירו מצוות נזירוס, אדם מקבל עצמו נזירוס, סתם נזירוס 30 ימים, אפשר לקבל יותר, והנוזיר צריך להיזהר משלוש דברים, אסור לו לשתות יין, כל היועצים מן היין, כל, כל הפרטים שעשווים זה. ואסור לו להסתפר, וגם אסור לו לטמות למייסים. כתוב בתוירה שאם הוא נטמע למס, אז הוא צריך לעשות את סיידר טהרי פיתום מס מס, לקבל הזועס מי חטוס בשלישי ובשבי, וביום השמיני אחרי שהוא כבר נטער, אז הוא מביא קורבנות, מביא שתי תוירים משני בניינו, אחד לא ילווה לכתוס, ועוד כבש לאושום, ואז הוא מתחיל לספור מההתחלה את כל ימי נזירוסוי. למשל, היה נוזה 30 יום, ביום 15 הוא נטמע, אחרי שהוא גומר את כל סדר התהרי מביא קורבן, צריך לספור שוב 30 ימי נזירוס. אם הוא נטמע כמה פעמים בתוך הזמן שהוא כבר היה טמא, אז מביא קורבן אחד. אבל אם הוא כבר גמר את כל סדר התהרי וכבר הגיע יום השמיני, ואז הוא עוד לא הספיק להביא את הקורבנות והוא נטמע שוב, אז כבר חלו עליו שני חיובי קורבן, אחד על הטומא הראשונה ואחד על הטומא השנייה. אומר חזקיה נטמו ביואים, אם הוא נטמא ביום השמיני לפני שהוא הספיק להביא את הקורבנות מייבי, צריך להביא שוב, זאת אומרת אחרי שהוא איתה, אחרי, הזו ש... השלישי הוא, השליש, הוא שבי, יגיע שוב יום השמיני, יצטרך להביא שתי טוירים וכבש לטומה הראשונה, ועוד שתי טוירים וכבש לטומה השנייה. אבל אם הוא נטמא בלילה, בליל שמיני, שעדיין לא הגיע זמן חיוב הקורבן, אין לי מייבי, כי הוא יוצא בקורבן אחד על הכל, כי עדיין לא נתחייה בקורבן הראשון, כי עדיין לא הגיע הזמן של חיוב הק ורבי ירחנון אומר, אף בלילה לא נע ממייבי. אפילו אם נטמא רק בליל שמיני, הוא כבר גם מתחייב בעוד קורבנות, ואחרי שהוא יתר, יצטרך להביא פעמיים שתי תוירים וכבש לאושו. אז מה רואים כאן? שרבי ירחנון אומר, שאפילו שכשהגיע זמן חיוב הקורבן, דהיינו ביום שמיני בבוקר, הוא כבר היה תומה, בכל זאת אומרים שחל עליו חיוב להשלים את הקורבן. זאת אומרת שאף על אדם שהיה טמא בזמן עיקר החיוב חל חוי ועשת שלומים. אז איך אומר קרן רבי יוחנן, שאדם שהיה חיגר בימ לא חל עליו חוי ועשת שלומים להשלים את הקובע בשאר ימי החג. אומר רבי ירמיה, יש הבדל בין פטור של חיגר ושאר פטורים לפטור של טומה. שיינא טומה יש לו את השלומים בפסח שני. בטומה יש חידוש. אדם שהיה טמא בי"ד בניסן, יש לה השלמה להביא פסח שני בי"ר. אז רואים שאפילו שהיה טמא והיה מופקע מהווית קורבן, חל עליו חיוב להשלים זאת ולהביא פסח שני. אז לעניין תומר רואים שאפשר להשלים גם אם היה טומא. אז לכן חל חיוב קורבן לנוזר הזה שהיה טמא בכניסת יום השמיני, הוא צריך להשלים את הקורבן, ממילא הוא צריך להביא שתי קורבנות אחרי שהוא יטהר. מה שאם כאן אדם שהיה פטור מאישה פטורים, למשל חיגר ביום ראשון, עליו לא חל החיוב ולא שייך שהוא ישלים את החיוב. ואכן מבואר בטויספט שלפי זה אם אדם יהיה טמא ביום רישן, אז כן יחול עליו חיוב להשלים את הקורבן משאר הימים. מה סקיף לו לא רב פופ? יש מחלויקס בגיבור הפסוחים בין רבי לרב נוסן. או ניכלמן דומה לרב נוסן שהוא אומר פסח שני תשלום מן דרישנו. כל החיוב של פסח שני זה רק מי שהיה חייב בפסח רישן ולא היה חלבי כאי הטומא שהיה בדרך רכוי הוא צריך להביא פסח שני, ורואים שבכל זאת שייך תשלום למי שהיה טומי, אז רואים שטומי היא שונה. אלא למאן דומה שני רגל בפני עצמו יהוא לדעת רבי, והקושייה היא מסביר טויסטס כהלוכה לא כמו רבי, אז רבי יוחנן מסתום מסוור גם כמותו, ששני רגל בפני עצמו יהוא. גם אדם שלא היה חייב בפסח ראשון, למשל הוא התגייר אחרי פסח, הוא גם חייב בפסח שני, ולא כמו שרב נוסר אומר, שאדם שהתגייר בין שני הפסוחים פטור, מעיקה למימה, אז אין לך מקור כי פסח זה לא השלמה לפסח ראשון. אז ממילא, טומא זה בדיוק כמו חיגר. ואם נהיין טומא רואים ששיטס רבי יחנון, שחל עליו חיוב בנוזיוב, הוא יכול להשלים זאת, צריך להשלים זאת, אז כאן בחיגר גם יצטרך להשלים זאת. אלא אה מר אפרופק. באמת, אדם שהיה שהיה חיגר, לא חל עליו חיוב, ממילא לא שייך להשלים זאת. מה הקשינו מנוזיוב? כל סוף הרבי יחנון, לילה, אין עם הזמן. הביקור ברבי יחנון לחיזקהו, איך מחשבים את הלילה של יום שמיני? חזקיה סובר, הזמן של הקורבנות זה ביום שמיני, כי בלילה אי אפשר להקריב קורבנות. ממילא, אם הוא נטמע שוב בלי שמיני, זה עדיין שייך לטומאה הקודמת, עדיין לא הגיע זמן חיוב קורבן, לטומאה הראשונה. מה שאיכר רבי יוחנן סובר, אין חיסון זמן במי שהגיע לילו להקריב קורבנותיו מחר, אומר רש"י. למה? כי בעצם הגיע היום השמיני, וכבר הגיע יום הקרבת הקורבנות. יש סיבה צדדית לא להקריב עכשיו, כי בלילה לא מקריבים קורבנות. הסיבה הצדדית הזו אינה גורמת שלא יחול עליו חיוב קורבן. ממילא חל עליו חיוב קורבן, ולכן אם הוא נטמע שוב, הוא צריך אחרי שהוא נטעה להביא שתי קורבנות. אבל חיגה ביום ראשון שאין עליו שום חולים והסריעה, לא שייך שישלים זאת. שואל את הגימור, מי אומר רבי יחנון, אוקיי, שלילה לא אין להם חוסר זמן? ואומר רבי יחנון, רבי יחנון מדבר לעניין זב. אדם שיוצא ממנו קרי, טמא יום אחד, טובל והוא נטהר באותו יום. בערב הוא נטהר. אם הוא ראה זיווה, אז אם הוא ראה זיווה וקרי זה שני ראיות שונות. האם הוא ראה רק פעם אחת זיווה? גם דינו כבלקרי. הוא טובל ובלילה הוא טהור. אבל אם הוא ראה שתי ראיות של זיווה, או באותו יום, או בשתי ימים רצופים, אז הוא כבר זב, כבר אין דינו כבלקרי, אלא דינו כזב, הוא צריך לספור שבעונקים. הוא סופר שבעונקים, ואז... הוא טובל והוא ניתר. אם הוא ראה שלוש ריאס בשלוש ימים רצופים או ביום אחד או בשני ימים רצופים, אז אחרי שהוא מסיים את שבע הסניקים, ביום השמיני הוא מביא קורבונס. אם אדם הוא ראה זיווה, שלוש פעמים כבר התחייב בקורבונס. עוד לפני שהגיע היום השמיני הוא ראה שוב שלוש פעמים. אז הוא יוצא הכל בקורבן אחד, בסיידו קורבונס אחד. אבל מה יהיה שכבר עברו שבע הסמיוניקים? ורוא אחז בלילה, ראייה אחת מהזיווה הוא ראה בליל שמיני, הוא שתיים ועוד שתי ראייה זקות בבוקר. מייבי צריך להביא שתי פעמים את סיידר הקורבונס, דהיינו הוא צריך עכשיו שוב לספור שבע שבעונקים, ובליל השמיני הוא יביא סיידר הקורבונס לזיווה הראשונה, ועוד סיידר קורבונס לזיווה השנייה. כיוון שהוא ראה את הזיווה אחרי שכבר הגיע הזמן עקוב הסקום. אומר רש"י שרב יוסף במסכת קריסס מסביר הרי את הראייה הראשונה הוא ראה בלילה לפני שהגיע הזמן הקורם, וכמו שנראה מיד, רבי יוחנן סובר שבלילה עדיין לא הגיע הזמן החיוב הקורם. בכל זאת מסביר רבי יוסף, כיוון שהראייה הראשונה של זב היא בדיוק כמו קרי, אם הוא רואה רק את הראייה הזו, הוא תמר רק יום אחד. ובכל זאת, כשהוא רואה עוד שתי ראייה, אנחנו מצרפים את הראייה הראשונה לשתיים, כדי לעשות אותו זב, ולחייב אותו בשבע סנקיים ובקורם. אז הוא הדין עם הראשונה. שהיא הייתה בזמן שעדיין שייך לטור מהקודמת, אפשר לצרף אותה לשתיים הבאים. כראשונה, תמיד היא לא חלק מהזיבה, ואחרי שרואים זיו, הם מצרפים אותה. אז גם כאן, כשהייתה בזמן שאינו ראוי לעשות אותו זב, פעם שנייה לחיוב קורבנס פעם שני, אפשר לצרף זאת. אבל אם הוא באמת ראה שתיים בלילה ורק את השלישית, ואחס ביום, אין אם איבי. כי את השתיים בלילה שמזה אנחנו רוצים לעשות אותו זב, זה עדיין היה לפני שהגיע הזמן חיוב הקורבן. זה שייך עדיין לקורבן הקודם, והוא יוצא ידי חובתו בקורבן אחד על שניהם. קולשקינים הוא ראה את כל שלושת הריבות בלילה. עכשיו כך, ואיסר כדאי תוך כוסת רבי יוחנן לילה אין להם אפילו שתיים בלילה ואחז ביום, מייבי. ואוהדין הוא ראה את כל השלוש בלילה, הקנקטות לשונו של רבי יוחנן, אפילו אם הוא ראה שתיים בלילה ואחז ביום, מייבי. כי ברגע שהגיע ליל שמיני כבר חל עליו חיוב קורם, כי לילה עונה הגימורא, כי קומה רבי ירחנון לדיב ראיימה לילה מכוסה זמן. הוא באמת סובה רבי ירחנון לילה איננה מכוסה זמן. ואם הוא יראה את הריאס בלילה, אפילו את כל שלושת הריאס בלילה, הוא יתחייב בעוד קורבן אחרי שהוא ייתר. רק הוא אומר לדיב ראיימה לילה מכוסה זמן. אז אם הוא ראה כך, אז הוא חייב רק קורבם אחד, כיוון ששתי ריאס הוא ראה בלילה שעדיין לא הגיע הזמן חיוב הקורבם. שואלת הגימורי, אם כך, לדברי או אמו, פשיטה. אם אתה אומר שרבי יוחנון בא לומר לנו כאן שהוא סובר שלילה, מחוס הזמן, זמן, אנחנו מבינים מה החידוש שרבי יוחנון אומר לנו. אבל אם הוא עושה לנו חשבון מה יהיה הדין לפי המנדומה לילה מחוס הזמן, זה חשבון פשוט שכל אחד מבין אותו מעצמו. עונה הגימורי, אין אוכנה מה. מה שהוא הוסיף ברבי יוחנון, שימורה שתיים בלילה ואחת בהם אין המייבי, זה אין חידוש. רק תחילת דבריו בזה יש חידוש, ואגב זה הוא גם סיים את האופן השני. שתיים ביואים ואחס בלילה יצטריך אליהם. סל כדאי תוכמיניה כתקפת דא רבשי שברי דא רבידי. כו משמע לא כדא יוסף. מסביר רש"י. שם מסכת קריסס מקשה רבשי שברי דא רבידי על ההסבר שהבאנו מקודם על רב יוסף. הוא מקשה כך. איך אתה יכול לצרף את הראייה של הלילה לשתי הראיות ביום? הרי הלילה זה היה בזמן ששייך עוד דתום הקודמת. מה אמרנו? שרבי יוסף הסביר שהראייה הראשונה היא תמיד כמו ראייה של קרי בזה ומצרפים. מקשה שם רב שישי ברידא רבידה, שם קשורה ראייה אחת של זיוי ואחר כך עוד שתי ראיות, אז כל השלושים היו בזמן חיוב אחד של קורבן אחד. לכן אפילו שהראייה הראשונה נחשבת כקרי, אפשר לצרף אותה. אבל כאן שהראייה הראשונה הייתה לא בזמן החיוב של הקורבן, של השני, כי זה עדיין בזמן של החיוב של הקורבן הראשון, אי אפשר לצרף. אז היינו יכולים לטעות שרשישי ברידא רבידה צודק. לכם בא רבי יוחנן אומר, רבי יוסף צודק, זו איננה טענה מה שראשי שבריא לרבי ידה טוען, אלא באמת, הפילמן דומה של לילה מכורס הזמן. אם הוא רק ראייה אחת בלילה, אבל שתיים הנוספות היו ביום, אפשר לצרף את הראייה הראשונה ולחייב אותו בעוד סיידו קורבונס אחרי שהוא איתו. אז למעשה נשאר מיושב, שבאמת רבי יוחנן סובל, שאם היה פטור בזמן עיקר החיוב, אי אפשר להשלים את החיובים אחר כך, ולכן חריגה ביום ראשון. ים שני, אפילו שהוא התפיישת כי רבי ירחונון סובר שעיקר החיוב ביום הראשון וכל תשלום בנרישן, ומה שהוא אומר שם בנוזיר, שאם הוא נטמע בליל שמיני, הוא מתחייב בעוד סדר קורבונס, זה כיוון שהוא סביב לילו אינו עם מחוס הזמן. מה למד במשנה עובר רגב ולחוג, אינו חי בחיוסי. ועל זה נמעם רובס לא יוכל איסקא מחסון לא עם עומס. עומר ליר בר היי ה להילם. תווייסט מביאים שיש מפרשים שבר היי ה הוא היה גר. קוראים לו בר ה hey, ה, hey. בין אברום וסורו שהוסיפו, לאברום הוסיפו ה, hey, ולסורו הוסיפו hey. ה. אז הוא אמר להילן, הי להימונוס, אם מדובר כמו שאתה אומר, שמדובר מי שהחסיר מצווה, אז מה שייך להימונוס, להימונוס, אם לא יכול למלא את החסר שיש לו מהמצווה. אלא מה כוונת הפסוק? זה שמינו חבר המצווה. חבריו התקבצו המצווה ביחד, וקראו לו בו, והוא לא נמנה עמו. אז הוא אחרי שכבר החברים עשו את המצווה, את המינוי הזה, ليוחTop, הוא לא יוכל לתקן זאת, אפילו שיקיים את, את המצווה <Nexus> לבדו, הוא כבר הפסיד את המצווה שיש בלעשות מצווה בשותפות עם עוד אנשים ביחד, ובזה חשיבות מיוחדת. נתן עליהם אוכל, מאובץ לא יוכל איסקוי זה שביטל קרישמה של שחריס, אוי קרישמה של הרוויס, עבר זמן קרישמה. אוי שביטל תפילה של שחריס, זה תפילה של הרוויס, הוא לא יכול להשלים זאת. הגימור בפרוכס אומרת שמדובר במי שביטל את התפילה במייזיד, כי אם הוא ביטל זאת באוינס אפשר להשלים את התפילה הבאה. וחיסון לא יוכל זה שנימנו חבר בדר מצווה והוא לא נימנו עמר. עומר ליבר היה להילה, דרך אגב מביאים עוד ממרים ממנו. מיידיק סיק אותו פסוק ושאבתם וראיסם בין צדיק לראשו בין אוי ודלקים לאשר לעבודוי. יש כאן כפלות מיותרת. היינו צדיק, היינו בדלקים היינו ראשו, היינו השעולי עבודוי. עומר ליה נא להילה. עבוד אלו מים? לא יבודוי! זה אדם ששנה פרקו מאה פעמים. עבודוי, זה ששנה פרקו מאה ואיכות פעמים. ואין יודעים אשר פרקו מאה פעמים אשר פרקו מאה ואיכות. או מלא משום חד זימנה שהוא הוסיף קורא ללא יבודוי, או אמר להין כן. צאו למען משוק של חמורים. הסדר היה שאם שוכרים חמור ללכת איתו עשור פרסה, עשרה פרסות, משלמים עליו בזוזה. אחד עשר פרסה מוסיף רק עוד פרסה אחת. הוא אומר למזכיר אני הולך איתו 11 פרסות בטרי זה. כבר החי"ר נהיה כפול. קר גם כאן. ויש בזה כמה הסברים, מבלתן יבואו עוד מוסבר, שבזמנם הסדר היה שאדם שרוצה לזכור, חוזר מאה פעמים. המי שחוזר מאה פעמים הוא צדיק, אבל עדיין זה לא יעבודוי. היכן הוא מראה שהוא אוהב את השם, שהוא אוהב את השם? שהוא מוסיף אחד יותר מכולם, שהוא שוען אפירקו עם 100 ו-1. עומר לילי, יהו לבר היל. יוהנובי אמר לו, ואמר לו שרבי יוהנובי אמר לרבי לוזום. מה היי דקסיב? הקדוש ברוך הוא אומר לכלל ישראל, הנה צרפתיכו ולא ייבא בכוסף. אומר רש"י, לא ייבא אש צרפתי אותך, כמו, כמו שצורפים הכסף באש, רק בחרתי חו בחור עויני. הקדוש ברוך הוא, הוא מייסר את כלל ישראל בעויני, מלמד שחיזו הקדוש ברוך הוא על כל מידו הסתויבו הסליטו לישראל ולא אמוצו אלו הניוס. אומר רבינו חננל, שהקדוש ברוך הוא נותן מהניוס כדי שיהי ליבם שובור וכבונוסם לשמיים ואיניהם תלויוס לרחמו וחסודיו. אומר <אז> שמול ואיתי מרב יוסף, איינו דאמרי אישה. זה מאמר העולם, יוה עניות ליהודוה. יפה עניות ליהודים, כי בר זה סום לסוס יא כמו רצועה אדומה לסוס לבן. לאמן המשנה ראשי שיר מנסי, הימר, איזו הוא מאובס ליהוחא ליסקוין? זה הבועל הרבה ואוי לימנו ממזר וכולו, משאיר זכר לחטוי בעולם. שואלת הגמורה, אוי לידין, דווקא אם הוא הוליד ממזר? לא יוליד לוי. ואותני, רב שיר מנסי, הימר, גוי נבו אפשר שיער גניבה ניבו ויתקן. גוי זה לא דום, אי אפשר שיער זוג זלב ויתקן. אבל לאבו עלי ששיש ועשור לביילו. אסור לבעלה להיות איתה, צריך לגרש אותה. ניטרד מנהוי לו והולך לו, כי אפילו אם הוא חוזר בתשובה, הוא השאיר זכר לחטאו, בזה שהאיש האסור לביילו. רב שם יוחנן אומר, אינו אמא, בקרו גומל. לא אומרים לכו תבדקו את הגמל אם אין בו מום. כי הוא ממינה לא רואי להקרבה. לא אומרים בקרו חזיר, אלא בקרו טולש, רואי להקרבה. אז גם שהוא מעיקרו טוב, ועכשיו הוא יתקלקל. ואיזה זה, זה המתחוכם שפירש מנטורו. רבי אלוהים איש שאוהים הכל את המתחוכם שפירש מן הטוירו לבקוס אוהים הכי ציפון לדלס מן קינו כאין איש נועדת במקומוימל. ואוהים מהם המוצא ואישהיכם ביובל כרוח הקומולה. הקופונים רואים כאן בברייסה, שהרב שמנאסי אומר שאפילו אם לא דליד זהו, עצם זה שעשה את האיש שלה באילו, לא. זה כבר מובץ לא יוכל להיסקוין. עונה גימור לא ייקשי. כאן המשנתה מדברת באחוייסר, פנויו. אחוייסר, פנויו, אולי אסר אותה על אף אחד. אז אם הוא אוי ליד, אם בן, נולד ממזר, זה הוא לא יכול לתקן. אבל אם הוא לא הולד ממזר, יכול לשוב בתשובה, ואין זכר לחטאוי. כאן בברייסר מדובר באיש אסיש, שאפילו לא ידמונו ממזו, הוא השאיר זכר בזה שהוא אוסר לביילו. ואי בו איסאי מהוו, גם המשנתה גם בברייסר באיש אסיש, ולא ייקשי. כאן המשטה מדברת באוינס, שהוא בא עליו באוינס, וכאן באופן זה הוא לא עושה אותה על בעלה, אז רק אם הוליד ממזור הוא השאיר זיכר. כאן הברייסה מדברת ברוצנון ואז היא נאסרת על ביילו. והיא בויסע אם אהובו המשטה והברייסה באוינס, ולא יקשי. כאן באיש כהן. הברייסה מדברת באישס כהן, היא נאסרת גם באוינס כמו עם הגמור בקסובס. כאן ישראל, מדברת ישראל, היא לא נאסרת על ביילו באוינס, אם הוא ממזור, הוא למדנו ברובס ליהוחא ליסקהן, אמרנו בשם רב שמעון ביוחאי שמדובר בדמי חוכם שפירש מנטורו. בביא הגימור הפסוק בזכריה, וליועצה ולבו אין שולם. אומר רש"י דרשו קל, ליועצה מנטורו ובו לדברים אחרים. אומר רב, כי אם משיועצה עודו מדבר הלוכת במקרה, הוא עוזב את המשניות והוא לומד מקרא, שוב אין לו שולם. כי המשנה מפרשת את המקרא, אפשר לפסוק מהמקרא. ושמואל לא מאזר פירש מתלמוד למשנה. הוא עוזב את הגימורי. הוא לומד רק משנייס, אומר רש"י, אין לו שלום בדבר הוראה, שאין או ירואה אין יכולים לבדבר משנה, שכמה משנייס יש, שאין דברי מכוונים. מתוצם בני הש"ס, הגימורי, היא מפרשת המשנייס, או כמעסקינן, חיסורי מחסרי, או מענה רבי אינן לא חכה כמו ישראלים. אז אין לשאול אם מישהו עוזב את התלמוד ולומד רק משנייס. ורבי יוחנן אמר, אפילו מש"ס לש"ס, הוא עוזב ש"ס ירושלמי לש"ס בבלי, אז אין לשאול אם, כי ש"ס בבלי מאוד עמוק. כמו שאמרנו, גמור הסנדור ממחשק שכי מישיבני כמי סוילום זו תמי של בובל, אז אין לו שולם. תאויסס אומרים, שגם להפך, אדם שעוזב תלמוד בבלי והוא עובר לשם ירושלמי, וכן להפך, אם הוא עדיין לא ברור לו במה שהוא למד, הוא למד תלמוד בבלי, ועוד לפני שברור לו הוא עובר לתלמוד ירושלמי, הוא להפך, גם לו לא, אין שולם, כי צריך להיות ברור במה שהוא למד, ואחר כך לעבור לתלמוד הבא. עד כאן דפטס.